ספרול, ספרול, ספרול חזר. משקל עליו, משקל עליו, יופי רומן. טוב רומן. רומן, תסתובב אליו, תכניס ברך. תסתובב אליו. תסתובב אליו, רומן, תכניס ברך. עבוד, עבוד. טוב רומן, טוב רומן, כן, כן, תכניס ברך. יופי רומן, יופי רומן. קם, קם. שים ציון, אתה עולה, צא, צא, צא. אתה עולה עמידה. עמידה, פריט. כן, כן, עוד אחד, עוד אחד. רומן יד על הפנים שלו. לוקיק. מרחק, רומן, מרחק. לוקיק. רומן מכה וחוס מרחק. תכניסו בפנים. רגע, מה קורה איתם? מקרינת זמן. סטרול. תכניסו רומן. תכניסו בפנים. סובב אליו רומן, סובב אליו, יופי. ספול. תסתובב ותעשה ספול. רומן, תפוס את הצבא רומן. הראש שלו הוא אצלך, תפוס את הצבא. רומן, צבא. קום, קום. ספול, ספול, קח את האגן אחורה, קח את האגן אחורה. שים עליו את המשקל, בדיוק, זהו. תעבירו כאחד לצבא. תעבירו כאחד לצבא. ספול, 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 עוד פעם. אתה מסיים עליו, טוב. כן, בדיוק, זהו. עכשיו תלך, תלך הצידה, תלך הצידה. תלך הצידה, תלך הצידה עם הרגע, תלך הצידה. קום, קום, תחוף את הראש, תחוף את הראש למטה. תחוף את הראש למטה, קום. יאללה, קום ג'ובי. תמשיך, תמשיך עם האדם, יאללה, תמשיך. חבר'ה, 20 שניות נשאר. לא. לך אחורה, חוף פנים. אל תיתן לעצמי לך להפיל. ועבוד רומן. ידיים עובדות, רומן. בבא בבא. לא אופי. עוד פעם. ידיים עובדות. בבא בבא. טוב. טוב רומן, יופי. לכם ברכים. זמן. מה, מה זמן? זה עדיין פה? לא, זה...